שלום. אני רוצה להתחיל בבדיחה נהדרת ששמעתי מרצועת הבורשט, איך משתייל ישראלי, איך, זה מצוין, זה טוב בעיקר לחיפאים, איך משתייל סיני, וואן, וואן, סליחה, וואן, וואן. לפעמים אני שוכח את עצמי. על כל פנים, היום בערב אנחנו מתיישבים לארוחת היחפייס, אני יודע מה זה בדיוק, לא משנה, והרבה מאיתנו ירגישו בודדים, לא פלא, כי הם באמת בודדים, ולי יש כרגיל, אני בא אליכם בעצות מעולות, יש לי פטנט מעולה, נגד בדידות, הפטנט הוא די פשוט, כשחושבים על זה, אתם בוחרים שיר בשני קולות ושרים אותו עם עצמכם. אני בחרתי ברחל, אני משתמש ברחל, אולי זה לא נשמע טוב כל כך, אבל בשיר של רחל, וזה הולך ככה. תן לי דו, תן לי דו, תן לי סי במול, תן לי מי, מאסטרו. התשמע קול, התשמע קולי, רחוקי של רחוקי שלי. התשמע קול, התשמע קולי, באשר הינך, באשר הינך, קול קורא בעוז, קול קורא בבכי, פא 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 פא, ומעל ענן, מעל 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 ענן, ציפור קטן, דטן דטן פקטן קנקן. התשמע קול, התשמע קולי, וכולי וכולי, הבנתם את הרעיון. זהו, בהצלחה היום בערב. לא, את הבדיחה הזאת אני לא מספר לאף אחד.